שמירת הברית, עניין היסוד שבו נעסוק עכשיו בחלק ג'. וצריך לדעת מה שמקובל בפי תלמידי האריז"ל שאמר לתלמידיו, שיש בגוף האדם תרי"ג איברים וגידים, והם ניצוצות של הנפש, וכן יש ברוח תרי"ג איברים וגידים, ואותו דבר בנשמה. וכל ניצוץ תלוי במצווה אחת של תרי"ג המצוות. והיה האריז"ל יודע איזה מצווה חסרה בכל אדם ואדם. והיה רואה בניצוץ אחד, כשעשה אדם דבר עבירה, שאז היה מסולק ממנו ניצוץ אחד. והיה נותן תיקון לכל אחד ואחד כדי להחזיר את הניצוץ למקומו. וכל זה היה יודע באותיות שיש באור של הבן אדם. והיה יודע יותר ניכר בפרט בפניו ובשערותיו. והיה לו סימן בסרטוטים ובגומות שעל ידיו ופניו של האדם. אמר האריז"ל לתלמידיו, כל העושה מצווה, אז אותה מצווה נרשמת במצחו של האדם, והיא נבלעת בפנים. ובפעם השנייה היא בולטת ומתנוצצת. וכן אז זה הדרך בשאר המצוות. מה שאין כן בצדקה, כי היא אינה נבלעת בפנים כמו שאר אותיות. אלא מה? מהירה במצחו תכף ומיד. בסוד תהילים קי"ג, וצדקתו עומדת לעד. וכן כשאדם עובר עבירה, העבירות שלו נטבעים במצחו באש שחורה. מכל מקום, אם הוא יתחרט ויגע ויטרח לתקן בעשיית תשובה את העוון שעשה, אז הוא מסלק את החושך, והאש השחורה אשר נמצאת במצחו מהעוון, ובשבת, כשבאה הנשמה יתרה אחר חצות לישראל, אז יתכסה אותו עוון מכל וכל. חוץ מטומאת הקרי, אפילו שתיקן את המעשים, אינו משתנה אלא רק על ידי טבילה. בפרשת וירא, בזוהר הקדוש, מביא הזוהר הקדוש, כ"ו עמוד א', שם פירש רבי שמעון את הפסוק באיוב י"ט כ"ט, גורו לכם מפני חרב, כי המה עוונות חרב למען תדעון. ואמר שדין כתוב באות י', פירוש שיש דין עליון שהמלכות הנקראת חרב הנוקמת את נקם הברית, כי חרב זו עומדת להסתכל על כל מי שמשקר בברית. רוצה לומר, כשפוגעים בעריות ובזרע לבטלה, רחמנא ליצלן, כי כל מי שמשקר בברית הקודש, אז המידות העליונות לוקחות ממנו נקמה, הן נוקמות ממנו על ידי החרב שהיא המלכות, כי היא ממונה על ידם לעשות זאת. וזה שכתוב כי היא חמה. חמה זה אחד מהקליפות, מארבע קליפות, היורד מלמעלה עם עוונות פגם הברית, ודע כי כל המטמא את בריתו פוגם ביסוד דזעיר אנפין. למעלה שם בזעיר אנפין הוא פוגם ומרחיקו מלהתייחד עם המלכות. כי כבר ידעת שהפירוד בין זעיר אנפין והמלכות מונע שפע מהמלכות, ואז מתעוררים הדינים. אמנם כל מי ששומר את הברית, מצווה גדולה יש בידו, כי מעורר את האיחוד בין היסוד והמלכות, ואז מתברכים כל העולמות, העולמות העליונים והעולמות התחתונים. לכן מי ששומר את הברית, הוא מעורר את היסוד שיתייחד עם המלכות, נקרא צדיק. כי הצדיקים שבעולם, על ידי זה ששומרים את הברית ועוסקים בתורה, הנקראת גם כן ברית, הם מעלים מים נוגבים אל המלכות, ואז היא מתקשטת בהם. תניא רבי אליעזר אומר, נשמתן של צדיקים גנוזות תחת כיסא הכבוד, שנאמר, והייתה נפש אדוני צורה בצורה חיים. ומפורש בדברי רבנו האריז"ל, כי התורה שניתנה לנו היא מן הבריאה ולא מן האצילות. דאיתה בזוהר הקדוש בבראשית, אית אורייתא דאצילות ואית אורייתא דבריאה. והתורה שניתנה לנו, כמו שאמרנו, היא מן הבריאה. כל מחצב הנשמות מתחת כיסא הכבוד, שהוא בעולם הבריאה הנקרא כיסא. ושם יש היכל הנקרא גוף. ועל זה נאמר בחז"ל,
ביבמות, סמך ב' עמוד א', אמר רב אסי, אין בית דוד בא עד שיכלו כל הנשמות שבגוף, שנאמר, כי רוח מלפני יעטוף ונשמות אני עשיתי. והנה כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, הוא ברא מספר של נשמות, ושם אותם בזה המקום הנקרא גוף הנשמות, וגם נקרא צרור החיים. וראה שבמשך 6,000 שנות התיקון, יצאו כל הנשמות מאותו הגוף, גוף הנשמות, והסתיימו. על זה פירש רש"י ז"ל, אוצר יש ושמו גוף, ומבראשית נוצרו כל הנשמות העתידות להיוולד. דהיינו, שעל ידי הולדת צאצאים רבים והמשכת נשמות לעולם, מתקרבת התגלות מלך המשיח. אמנם אם אדם פוגע בזרע לבטלה, הרי שגורם לחלק מהנשמות הנמצאות בגוף הנשמות, שלא יבואו בפועל לתוך גופים פה בעולם הזה. ובזה הוא מעכב את הגאולה רחמנא ליצלן. ולעומת זאת, כל אמר במצוות פריה ורבייה, הרי שמקדם את ביאת משיח צדקנו. וזה שנאמר בתפילה, ובא לציון גואל ולשבי פשע יעקב, נאום השם. ראשי תיבות גוף בניי. הווה אומר, בניי שירדו ונשבו בחיצונים בעבור שפיכת זרע לבטלה, יעלו ויחזרו לגוף אוצר הנשמות כשיחזור בתשובה. אומרת התורה הקדושה, אל טומאת הנידה לא תקרב. עדתה בזוהר הקדוש בשמות ג' 3 הם הדוחים את השכינה מן העולם, וגורמים שדירתו של הקדוש ברוך הוא לא תהיה בעולם. רחמנא ליצלן. ובני אדם זועקים ולא נשמע קולם, ואלו הם, מי ששוכב עם הנידה, משום שאין טומאה חזקה בעולם זולת טומאת הנידה. טומאת הנידה קשה מכל טומאות העולם. הוא נטמע, וכל הקרובים אליו נטמעים עמו, ומכל מקום שהולכים נדחית השכינה מפניהם. ולא עוד, אלא שגורם מחלות רעות על עצמו ועל אותו הזרע שיוליד. כי כיוון שאדם קרב אל הנידה, הטומאה היא קופצת עליו ונשארת בכל איבריו, והזרע שמוליד באותה שעה מושך עליו רוח הטומאה, וכל ימיו יהיה בטומאה, משום שהבניין והיסוד שלו הם בטומאה גדולה וחזקה, יותר חזקה מכל הטומאות שבעולם. ומיד כשאדם קרב אל הנידה, הטומאה היא קופצת עליו, שכן כתוב בויקרא ט"ו כ"ד, ותהי נידתה עליו. ועוד אומר בפרשת צו ראיה מהימנה, דף למ"ג עמוד ב', אמר ראיה מהימנה, אין מצורע אלא זה שנעשה בזיוות. הווה אומר, אם אמו נתעברה עמו בימי נידתה, אז הוא מצטרע. מהו דם נידות? הוא מביא את דברי חז"ל בנידה, דף י"ט עמוד א', חז"ל אומרים שיש 5 דמים שהם דם נידות המטמאים, דהיינו כולם הם דם טמא. וכן יש 5 דמים טהורים, ואלו 2 מיני דמים. הם סוד 5 חסדים ו5 גבורות, שהם כנגד 10 הדיברות. הווה אומר, 5 דיברות בלוח הימני, ו5 דיברות בלוח השמאלי. ומי שבא לנידה, נחשב לו כאילו עבר עליהם. דהיינו כאילו עבר על כל 10 הדיברות, שהם כלל כל התרי"ג של המצוות. כי יש כתר אותיות, 620 אותיות, בדיברות הראשונות, כנגד תרי"ג מצוות דאורייתא, וזין מצוות דרבנן. והשפחה שהנוגבה של הקליפה, יהיה צערה מלאה במומים. אז זה נאמר בויקרא כ"א י"ח, כל איש אשר בו מום, שהיא הקליפה, לא יקרב לאן? אל השכינה. לכן לא היה צריך הכהן להתקרב אצל מי שיש בו מום מכל המומים שבעולם, לפי שהמלכה שהיא השכינה, נאמר בה בשיר השירים ד' ז', כולך יפה רעייתי ומומת בך.
כי אין בה אחיזת הקליפה שהיא בעלת מום. מהו מום? גימטריה אלוהים, בסוד אלוהים אחרים. לפיכך, בעל מום אינו צריך לקרב אל השכינה, וכל בעל מום פסול על העבודה, שנאמר, והזר, זר זה זכר דקליפה, על זה ציווה הקדוש ברוך הוא, ויקרא י"ח י"ט, ואל אישה בנידת טומאתה לא תקרב. פירוש, נוגבה דקליפה היא טומאת הנידה, אליה לא תקרב. כתב הרמק כי בנידה מושרשים כל החיצונים ומקבלים ממנה שפע הטמא, שמרי דין החזק העליון, והבא עליה נעשה משפיע לכל החיצונים. והרי טומאה מושרשת בו, כיוון שכולם יונקים ממנו, ומערבב זרע הקודש ועוד ברית קודש בקליפה היא, אבל שאר טומאות, אפילו טומאת המת, אינה דומה בהשפעתה על החיצונים כנידה, והטעם, כי גוף המת היה כלי קודש לנשמה, והתא שנתרוקן מהנשמה, באים שם אבי אבות הטומאה לינוק ממנו. דהיינו מה? לינוק מהקדושה הנשארת בגוף. יש שם רשימו של הנפש בגוף, ואז זה באים לינוק משם. אבל נידה היא ממש הטומאה הדומה אל האישה הטמאה, זאת היא הל"י ת', ואליה מתקרבים החיצונים לקבל השפע הטמא. ועוד, מזהיר הזוהר הקדוש, את מי ששוכב עם בת אל נחר, דהיינו שמכניס ברית הקודש ואות הברית ברשות אחרת. אז זה אמר הנביא מלאכי, בית י"א, ובעל בת אל נחר. ולמדנו שאין קנאה לפני הקדוש ברוך הוא, זולת קנאת הברית הקדוש, שהוא הברית של השם הקדוש וסוד האמונה. וזה שכתוב במדבר, כ"ה, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. מה זה קרה? עקב מעשה העריות של ראש שבט שמעון, זמרי בן סלו עם קורבי בת צור. מיד מה כתוב? ויחר אף השם בישראל. ראשי העם שידעו ולא מחו בהם, נענשו תחילה. שכן כתוב, קח את כל ראשי העם ועוקע אותם להשם נגד השמש. רבי אבא אמר, מהו נגד השמש? דהיינו הברית שנקרא שמש. ועליו נאמר, כי שמש הוא מגן. וזה הברית הקדוש. מה השמש זורח ומאיר על העולם, אף הברית הקדוש זורח ומאיר בגופו של האדם. ולכן נקרא מגן. מה המגן? הוא להגן על האדם. אף הברית הקדוש מגן על האדם. ומי ששומר אותו, אין לו נזק בעולם שאוכל לקרב אליו. וזה נגד השמש. מכאן אנו למדים ששמש ומגן הם משל לגילוי האור האלוקי. מי שמכניס קדושה זו ברשות אחרת, עליו הכתוב אומר בשמות כ"ב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, ולא תשתחווה להם ולא תעבדם, כי אנוכי השם אלוקיך אל קנה. וכל קנאה אחרת, על כן נדחתה השכינה מפניו. מי שמשקר בברית הקדוש החתום בבשרו של האדם, כאילו הוא משקר בשם של הקדוש ברוך הוא. כל מי שמשקר בחותם המלך, הרי שמשקר במלך עצמו. ועל כן רחמנא ליצלן, אין לו חלק באלוקי ישראל. אם לא, בכוח התשובה. ולכן ימי השובבים חזקים מאוד, ומרבית העם ניגשים אל השם לשוב מחטאות הנעורים אשר פגמו בעוד ברית הקודש. אז זה אמרו חכמי המוסר, הבעל הגויה נעשה חתן לעבודה זרה. שכן כתוב במלאכי בית י"א, כי חילל יהודה קודש השם, אשר אהב, ובעל בת אל נחר. יחרט השם לאיש אשר יעשה נער ועונה. והנה אנחנו רואים, שזמרי בן סלו בעל כוזבי בת צור, בא פנחס ודקר את שניהם, ובעוון זה מתו 24,000 מישראל. מכל השבטים העמידו מלך או שופט.
ומשבט שמעון לא קם אפילו שופט אחד. זמרי, מה הוא עשה? גרם לא רק רע לעצמו, גם לכל שבטו שלא מיחו בעדו. וכל המטמא עצמו בגויה, באותה שעה עולה על ליבו להיות ערל. הוא מראה את עצמו להיות גוי כמוה. בכדי מה? למצוא חן בעיניה. ונמצא שהורג את בניו, עובר על עבודה זרה, על גילוי עריות ושפיכות דמים, מטמא את כל גופו, ומערב קודש בחול, וגורם להמשיך הגלות, ועל ידי זה בית המקדש חרב, ובטלה העבודה. ממשיך הזוהר הקדוש ואומר, השלישי הדוחה את השכינה הוא כל מי שהורג את בניו. דהיינו את אותו עובר שאשתו נתעברה בו, וגורם להרוג אותו במאיה, ונחשב לו שסותר את בניינו של הקדוש ברוך הוא ואומנותו. ויש מי שהורג אדם, וזה הורג את בניו, רחמנא ליצלן. 3 דברים רעים הוא עושה שהעולם כולו אינו יכול לסבול. ועל זה העולם מתמוטט לאט לאט, ולא ידוע למה. הקדוש ברוך הוא, רחמנא ליצלן, מסתלק מן העולם. וחרב ורעב באים על העולם. ואלו ג' הדברים הרעים שהוא עושה, הורג בניו, סותר בניין המלך, ודוחה את השכינה שהולכת ומשוטטת בעולם ואינה מוצאת מנוחה. ועל אלו רוח הקודש בוכה, והעולם נידון בכל אלו הדינים. אוי לאותו אדם, אוי לו, מוטב שלא היה נברא מעולם, אומר הזוהר הקדוש. ועל זה, כל אלו ימהר לשוב, כי אין דבר עומד בפני התשובה, וישוב וירחם אותו האל. אמן כן יהי רצון. תם ונשלם חלק ג' של סדרת ימי השואבים. ברוך השם לעולם, אמן ואמן.